מיני, מה את עושה פה? זה אריק. היינו ביחד, ואני לא מצאת אותו, הוא לא עונה. אריק פה, בתוך הבית הזה. הוא חטוף. מה? לא נכון. אמא שלי עכשיו נכנסה, אריק אמר שזה תנאי של החוטף. אני לא מאמינה. אני פשוט לא מאמינה. כולם פה על זה, מילי. אל תדאגי, אנחנו נוציא אותם. מה הוא רוצה מהם? זה פינטו, אמא. פינטו הרג את אבא. הוא הרג אותו, והפיל את זה על לוקו והחזיק אותו בכלא שנים, כדי שלעולם לא נדע את האמת. בעלך היה אשתו. אל תדבר עליו. אמא. שלא ידבר על אבא. לא רוצה לשמוע אותו, אני לא מאמינה לו למילה. זאת האמת. אתה פגעת במשפחה שלי, אתה הרסת את החיים של השותף שלי, ואתה חטפת ילדה. את צודקת. זה הכל נכון, אני עשיתי הכל ואני מצטער על הכל, אבל אני לא זה שהרג את בעלך. המפקד, אין לנו דרך לראות פנימה. תשיגו לי עין! אני מוכרח לדעת מה הולך שם! אבא דיבר איתו, סיפר לו עלינו. ניסה לעזור. מה זה, למי את מתקשרת? צריך הוכחה. שלום, כאן איריס גבאי. מי זה? אני צריכה בבקשה לדבר עם רונה. איריס, את בסדר? מה הולך שם? כן, אני בסדר. רונה, אני צריכה שתבררי לי משהו, בבקשה. את ליד קראוס? אני חייבת את העזרה שלך, קראוס. מה קרה? אני צריכה את הדוח הפתולוגי של הנתיחה של אלי גבאי. גבאי. אתה, מה אתם רואים? מה הולך שם? לא רואים נשק, נראה כרגע בטוח. מה הם עושים? אנחנו רק רואים אותו ואת איריס מדברים. איריס, כאן פינטו. אם את לא נותנת לנו סימן, אנחנו פורצים פנימה. יש פה דוח אירוע, יש בו כמה פסקאות מחוקות, אבל יש כאן אישור חריג שלא לבצע נתיחה שאחרי המוות. מי חתום על האישור הזה? דודי פינטו. תודה רבה. איריס, תהי חכמה. זהו, נכון? זה פינטו. מצטערת. זה לא אשמת. מה אני אעשה? אני אדבר עם סם. אני אסביר לו הכל. הכל יהיה בסדר. מתי אתם חשבתם לעדכן אותי שיש לנו כאן אירוע בני ערובה? איפה פינטו? הוא נכנס פנימה, כבוד השר. לבד? מה הוא עושה שם? אני לא יודע, אדוני, הוא נכנס בלי לחפוף אותנו. קראוס מבקש לדבר עם השר. איתי אין לי זמן עכשיו. אני חושב שזה דחוף. מי שולט פה עלינו? מי אחראי לכל הביזיון הזה? כן, קראוס. מה דוח נתיחה עכשיו? איריס, נתקי את הטלפון.